שלום וברכה מוריי ורבותיי, וביום הזה, לפני 181 שנה, נפטר לבית עולמו רבנו משה סופר, החתם סופר. החתם סופר היה רב קהילה, ראש ישיבה, מגדולי הפוסקים, מגדולי המעיינים, מגדולי מזכי הרבים ואחד ממנהיגי הציבור היהודי בעולם לדורותיו. איך זוכים לכל הכתרים האלו יחד? מה היה סודו של החתם סופר שנתן לו את הכוח להיות הכל איש האשכולות, איש שהכל בו? אחד המעשים המופלאים על החתם סופר מספר על תלמיד שלו שניסה להיות רב באחת מהעיירות מחוץ לפרשבורג. כאשר הוא התמודד על אותה משרת רבנות, התמודד מולו אדם שלא היה ראוי לכך, ולכן החתם סופר תמך בכל כוחו באותו תלמיד. אבל המאבק היה גדול, המאבק היה קשה, כל אחד ארגן לעצמו אנשים, רבנים ועסקנים. ואז הגיע הפריץ של העיירה, מי שכיהן בעצם כראש העיר ואמר, שלחו אליי שני הרבנים ואני אחליט מי משניהם ראוי להיות הרב הראשי. שניהם הגיעו לכבוד הפריץ. הפריץ שאל אותם מהו הספר הנקרא ביותר בציבור היהודי. שניהם ענו לו שזה סידור התפילה. הוא ביקש מהם להגיע אליו עם סידור תפילה, כאשר הוא פנה לרב שמתחרה מול תלמידו של הרב משה סופר, ומבקש ממנו לפתוח את סידור התפילה ולומר בעל פה את מה שכתוב באותו עמוד אותו הוא פתח. פתח את הסידור, נפתח לו באשרי יושבי ביתך, והוא התחיל להרביץ בעל פה את המזמור. לאחר מכן ביקש מכבוד תלמידו של החתם סופר לפתוח את הסידור, והוא יצא לא עליכם ולא על אף אחד מעם ישראל, על פיוט נדיר וקשה, שאומרים בעשרת ימי תשובה רק פעם אחת בשנה, המתחיל במילים בסגנון של קצוץ קצה לקצוציך. תלמידו של החתם סופר החל לומר את הפיוט, התבלבל באמצע עד שקולו נדם. הפריץ מיד פסק שהשני הוא זה שיהיה הרב הראשי של העיר. חזר תלמידו של החתם סופר למורו ורבו בבכי, ואמר, כבוד הרב, תראה על מה נפלתי. לא שאלות בהלכה, לא שאלות בדיינות, אשרי יושב ביתך מול קצוץ קצה לקצוציך. שאל אותו החתם סופר, האם הפריץ מבין עברית? אמר לו התלמיד, מה ברור שלא. הפריץ אינו יודע מילה אחת בעברית. שאל אותו החתם סופר, אז מה הפריע לך לומר את המילים אשרי יושבי ביתך, או כל פרק תהילים אחר אותו אתה מכיר בעל פה? למה היית צריך להיות נאמן לדף, יותר מאשר נאמן למשרתך התורנית? אם כך, אתה באמת לא ראוי להיות רב. תחזור חזרה לכולל, תלמד עוד כמה שנים, תחכים בחוכמת התורה, תדע להתנהל גם מול פריץ, ואז תהיה ראוי להיות הרב הראשי של אותה עיירה או של עיירה אחרת. זה הכוח של גדולי ישראל, שמעניק להם בחוכמת התורה להסתדר עם כולם ולטול את כל הכתרים האפשריים, ואיתם להנהיג את עם ישראל באהבה ובחוכמת אמת. ברוכים תהיו.